איפה אתם אנשים? איפה אתם? בועז! אנחנו פה. פסח שמח לכולם. פסח שמח, חג שמח. חג שמח. אנחנו נתקין על מקלחון פינתי עם שני קבועים ושתי דלתות. אנחנו מדברים על התקנה של מקלחונים. בסרטונים הקודמים ראיתם סוגי מקלחונים וכו' וכו'. היום אנחנו נצלם ההתקנה של מקלחון פינתי. איך מתקינים? בועז, אתה מתקין פה באזור חדרה, אזור השרון. אזור קיסריה, פרדס חנה, חדרה. בוא נראה, מקווה שיצא טוב. אתה מתקין כבר הרבה זמן. התקנתי כמה מאות מקלחונים. כמה מאות כבר הגעת. כן, כמה מאות. לגמרי. יחסית בסדר. אז בעולם ההתקנות יש כל מיני סוגים של מקלחונים, מקלחונים פינתיים, מקלחוני זכוכית. יש מקלחונים פינתיים ומקלחוני חזית. יש אמבטיונים, מה שנקרא בעצם זכוכיות שבאות על אמבטיה כדי לסגור במקום הווילון אמבטיה החמוד הזה. יש סוגי זכוכיות, יש 6 מילימטר, 6 מילימטר, 8 מילימטר. העובי של הזכוכית. כן, אבל למה אני צריך 8 מילימטר אם המקלחון גדול, גבוה או משהו כזה? כן, בדרך כלל 8 מילימטר עושים חיתוך אישי ממש בצורה מאוד מדויקת. יש כאלה שרוצים להשקיע קצת פחות, אז הם לוקחים את המקלחוני סטנדרט. ואז או שהם לוקחים, אתה יודע, קרטון ממה שמגיע מהמפעל או מסין, לא חשוב מאיפה. או שצריך להתאים להם את זה באופן אישי, אבל 6 מילימטר בדרך כלל זה בא עם פרופילים ארוכים, צמודים לקיר, אתם תראו את זה אחרי זה בהתקנה. 8 מילימטר באים בדרך כלל עם מה שנקרא צירים נקיים. ציר אחד למעלה, ציר אחד למטה, סגירה מאוד אלגנטית, מאוד יפה. 8 מילימטר, רמת מחיר שלהם יותר גבוהה, 6 מילימטר רמת מחיר יותר נמוכה. תלוי בתקציב, לכל אחד אפשר להתאים מקלחון לפי תקציב. והמקלחון הוא של חברת... הספק שאני לוקח ממנו המקלחון הוא של בריליין. ואתה עובד עם עוד ספקים. אני עובד עם עוד ספקים. בריליין, אני עובד איתו מאוד מאוד חזק לאחרונה. לגמרי. יש להם מוצרים מאוד מאוד טובים, מאוד איכותיים. אני מאוד שמח לעבוד איתם ומאוד מבסוט מהאיכות של המוצרים. הם לא מוכרים ללקוחות קצה ישירות. נכון, רק לחנויות. המקלחון הזה הגיע מאלף אלף קרמיקה. כן. וזהו, בוא נתקין, הולך להיות כיף. יאללה, הולך להיות טיל. קדימה אנשים. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. לגמרי. כשאני מתקין, אני צריך לוודא שהמקלחון שאני הולך להתקין בסופו של דבר ייראה טוב. יהיה 90 מעלות, הדלתות יאטמו אחת השנייה, מגנט, שיהיה איתום למטה, שלא יברחו מים, שיראה טוב. בסדר? מה שאני עושה, בעצם המקלחונים האלה זה מקלחוני סטנדרט פרופילים. מה זה אומר פרופילים? זה מותקן עם פרופילים לקיר. אוקיי. איזה עוד דוגמאות יש חוץ מפרופילים? יש גם זכוכית ישירות לקיר. יש גם זכוכית. 6 מילימטר זכוכית. נכון. דגם גרנית, שזה מחוספס, אטום. יותר קל לנקות אותו, כאילו לא צובר לכלוך כמו שקוף. לא, הוא צובר לכלוך כמו כולם, אבל פשוט פחות רואים. בדיוק. עכשיו, יש גם זכוכיות שהן 8 מילימטר, שזו זכוכית יותר רבה מזאת. כן. יותר עמידה, יותר איכותית כביכול. המוצר הזה גם מוצר מצוין, נראה מעולה. זה של חברת... חברת בריליין. בריליין. בריליין זה הספק שלנו. אחלה. הספק הזה בעצם חנויות קונות ממנו, והוא מספק את זה למתקינים, המתקינים באים, לוקחים ומתקינים את זה ללקוח הסופי. חברה מעולה. חברה, חבל על הזמן, גם חברה קטנה, משפחתית, ביתית, משהו מאוד מאוד נעים. חלק זה החלק הפנימי. נכון, למה חלק זה חלק פנימי? שהמים יחליקו למטה. אם זה מחוספס, יותר קשה להם. אז צוברים, נשארות טיפות, נצברת אבנית, ולא כיף. עכשיו בוא, אז אתה עושה רק התקנות, נכון? בעיקר התקנות, אני עושה גם תיקונים של מקלחונים. וואלה. אנשים שצריכים להחליף מגנטים, צריכים להחליף צירים, צריכים להחליף מגבים תחתונים, מגבי בלון, כל מיני דברים כאלה. זה גם כן ממש בכיף אני עושה את זה. אזור השרון. נגיד זיכרון נתניה. זה השרון? אוקיי. לא יודע, כאילו נכון? זיכרון נתניה כזה? זה האזור? כן, כן, אפילו קצת יותר צפון, אבל לפעמים קצת יותר דרומה, אבל בעיקר אזור פרדס חנה, חדרה, קיסריה, אור עקיבא, יש שם את אור ים שנבנה שכונה חדשה. נכון, באור עקיבא, כן. אגב, כמתקין, אתה רואה הרבה תקלות, הרבה עניינים. מה העניינים של תחזוקה? מה אתה ממליץ? כאילו, אנשים שקונים מקלחון,
איך לתחזק אותו בצורה טובה שלא נגיע לתקלות? קודם כל להקפיד על ניקיון, מדי פעם לנקות תבנית. עם מה? יש כל מיני חומרים מיוחדים למקלחונים, אני מכיר חומר שנקרא דורגול, עוד לא ניסיתי אותו, אבל שמעתי עליו שהוא טוב. אוקיי. חומץ ומים אפשר, זה הממליצים, חומץ ומים, אולי סודה לשתייה, לנקות את האבנית בצורה... אוקיי. מה הולך בדרך כלל? אתה נתקל באיזה תקלות? לגבי תקלות נפוצות, בעיקר מגבים שכבר התבלו, מגנטים שהתבלו. איך אפשר לשמור על זה? או שזה עניין של בלאי טבעי? זה עניין של בלאי טבעי. פעם בשנה, שנתיים צריך להחליף את זה. אוקיי, מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו בעצם מודדים את המקלחון שאנחנו נדע שאנחנו מתקינים אותו בצורה תקינה. עכשיו אנחנו קיבלנו מקלחון שצריך להתקין אותו לפי קווי השיפוע. אני רואה שפה יש לי 101 עד הפינה. כן. בצד השני יש לנו 102.5. כן. והמקלחון שלנו הוא בין 102 ל-105, זה הסדר גודל, יש לי קצת משחק. אוקיי. הפרופילים האלה, הזכוכיות הגבוהות נכנסות פה, יש לי קצת משחק פנימה החוצה, זה מאפשר לי להזיז אותו קצת. ומה שקורה, הלקוח שלי בעצם ביקש שהזכוכית לא תשב על הברזל, כן, זה הסף. זה הסף הטבעי שלה. כן, שנכנס פה בריצוף. נכון, הוא רוצה שזה ישב טיפה על הריצוף. אז מה שאני עושה, כשאני אכניס את הפרופיל, אני שם את הפרופיל, אם אני שם אותו באמצע, כמו שרואים, הזכוכית יושבת בדיוק באמצע. אוקיי? עכשיו אני לא רוצה, הוא ביקש שזה יהיה קצת החוצה. אז אני מזיז אותו קצת החוצה, ואז הזכוכית תשב לי בדיוק פה. אפילו טיפה, אני משאיר פה משהו כמו 3 מילימטר, ויש לי פה עיפרון, אני בשביל לדעת שאני בסדר, אני מסמן לי פה קו, אוקיי? זה נקרא קו סוף פרופיל, אוקיי? מסמן לי פה קו, ואז אני יודע שאני לא מתבלבל. אותו דבר אני עושה פה, אוקיי? ככה זה אמצע, ואני מוציא אותו קצת החוצה. כדי שהזכוכית תשב ממש בחוץ. מסמן לי פה קו נוסף. למה אני עושה עם עיפרון? כמובן, לא נלכלך יותר מדי, אני עושה אחרי זה עם האצבע והכל יורד. מה שאני עושה עכשיו, אני בעצם מסמן בפרופילים את הנקודות... נקודות התקנה. נקודות התקנה. עכשיו, אני תמיד מתקין את זה על הרובה. איזה גובה בדרך כלל המקלחונים באים? המקלחונים הסטנדרטיים הם גובה 1.85 מטר. אוקיי, אבל אתה מתקין הרבה מקלחונים. המון מקלחונים. אז מה הגבהים הסטנדרטיים? זה 1.85 מטר? אז המקלחונים הסטנדרטיים, מה שבא מקרטונים, כמו שהיינו קודם, זה 1.85 מטר גובה. 1.85 מטר זה הפרופיל. הזכוכית היא קצת פחות. אוקיי, הזכוכית היא בין 1.80 מטר ל-1.83 מטר. הבנתי, אוקיי. עכשיו, מה שאני עושה, אני לוקח טוש מיוחד, רגע, מה שעשיתי, מיקמתי את הפרופילים ככה בלי פלס, ככה עם העין. כן. רק בשביל לסמן את נקודות הקידוח שלי, כשאני רוצה לקדוח ברובה. אני לא רוצה, מעדיף כמה שפחות לקדוח בקיר של הלקוח, לעשות כמה שפחות נזקים. מתישהו צריך להוריד את המקלחון. מאוד קל להוציא את הדיבל. שהוא בתוך הרובה. שהוא בתוך הרובה, אבל לעשות סתימה של הרובה. כן. אם יש לנו קידוח פה, הרבה יותר קשה לאטום את זה. סימנתי לי את הנקודה אחת פה, נקודה אחת פה. עכשיו אני מוכן לקידוח. לוקח את המקדחה שלי, מקדח 6. שם לי בפינה כדי שלא יזוז. ואני עושה קידוח אחד. 2 חורים מספיק, אנחנו גם שמים סיליקון, זה ממש כמו בטון, זה מחזיק את זה ממש מצוין. אנחנו מוכנים עכשיו לסמן את המיקום של הקידוח של הפרופילים. אני לוקח פלס, שם למטה על הקו. אוקיי, אני ממש מדויק על הקו. רגע, זהו. אם אנחנו מסתכלים על העובדה שבעצם הזכוכית תעבור באמצע הפרופיל, אז אנחנו יודעים שהזכוכית תעבור ממש מעבר לסף המים שמותקן. כן. עכשיו אני רואה שאני פלס, לפעמים אני צריך טיפה להזיז. עושים סימון אחד, עושים למטה סימון שני. מסתכל עוד פעם שאני פלס, יפה מאוד. גז. שם את זה בצד, לוקח את הפרופיל השני, מקם אותו
על הקו של העיפרון שסימנתי. מסתכל שאני פלס, מפלס אותו כמו שצריך, כמו נגר טוב, צ'יק צ'יק צ'יק, צ'ק צ'ק, עושה לי סימונים. אני גם רואה שזה יוצא בדיוק על הרובע, שזה ממש סבבה לי. מניח בצד, לוקח מקדחה. יאללה, אלעד, תן בראש. העניין פה לדפוק על המקדחה בשביל ליצור פצע קטן בקיר, ואז... זהו. עכשיו, אני אוהב לעבוד בסביבה שהיא נקייה. לוקח סתם מברשת פשוטה כזאת, צ'יק צ'יק צ'יק. מוציא לי את כל האבק. הקו שלי עדיין קיים פה, גם פה. הזמן להתקין את הפרופילים לקיר, ואז לחבר את הפיקסים. דיברנו מקודם לגבי הגבהים, זה הסטנדרט 1.85 מטר, וראית גם עד התקרה, נכון? בדרך כלל לא עושים עד התקרה, זה רק שוגעים. שוגעים, כי זה זכוכית... בוא נדבר על ה-80%. ה-80% הולך בין 1.90 מטר ל2 מטר, שזה הזכוכית 8 מילימטר, זה כבר מקלחונים שהם עם צירים נקיים, מה שנקרא. בלי הפרופילים, זה ציר למעלה, ציר למטה, מאוד מאוד נקי, מאוד אלגנטי. יש כל מיני גוונים של פרזול. הרגיל בדרך כלל זה הניקל מבריק, יש ניקל מוברש, יש מוזהב, שחור, מוזהב מושחר, יש דיברנו על זה בסרטונים הקודמים לגמרי, יש מלא דגמים. מלא דגמים, מלא פרזולים. יפי. עכשיו, אלעד ישים את הפרופיל השני. אלעד, אנחנו מאחוריך, אלעד. כן, לאורך כל הדרך. בתור מתקין, אני תמיד שומר כל מיני ספרים, כל מיני ברגים, כל מיני דיבלים, כל מיני אביזרי פרזול, כי הרבה פעמים אנחנו צריכים את זה. עכשיו שהגעתי לפה, אחד הפרופילים היה קצת עקום, הבאתי מהבית פרופיל ספר. אני לא נתקע, אני ממשיך בהתקנה והכל עובד חלק. אגב, מה עלויות התקנה? עלויות התקנה, מקלחוני סטנדרט, סביבות 350-400 שקל להתקנה. מקלחוני 8 מילימטר או 6 מילימטר, שזה צירים נקיים, מה שנקרא, בלי הפרופילים. בלי הפרופילים, האלה זאת מתחבר ישירות לקיר? נכון. עם ציר, עם ציר מאוד חזק, זה סביב ה-600 שקל. אוקיי. זה הסדר גודל של העלויות התקנה למתקינים. 600, 700, זה תלוי במורכבות של המקלחון. אני מקפיד כמה שפחות לשים דברים על האביזרים של הלקוח, ככה לשמור על איזשהו אינטגריטי. בדיוק. מעדיף לשים את הכל על הרצפה ולקחת משם פחות... יופי, שמענו נעילה בשתי המקומות. מה שאנחנו עושים עכשיו, לוקחים את הזכוכיות הקבועות, אנחנו לא מחברים אותם עדיין, אנחנו רק מכניסים אותם. עכשיו, הפרופיל הזה, ברגע שאני קודח ושם בורג, הרבה פעמים הוא מתקפל פנימה. מבחינתי זה טוב, כי הוא איזה תופס אותו יותר חזק, אני גם נותן לו ככה קצת מחיצות כאלה, מלשון למחוץ, ואז הוא מחזיק אותו עוד יותר חזק, ואז הוא לא נופל לי, הוא ממש בסדר. מכניס אותו לתוך הפרופיל, אתה רואה למטה קצת קשה, מה שאני למדתי לעשות זה להרים, זה בתוך הפרופיל, זה לא יכול ליפול לי, והופ, הכל נכנס יפה. יפה. עכשיו שים לב לזכוכית, כמו שחשבנו, בוא תראה מבפנים. כן. זה יושב בדיוק יפה. בול על הפס. בול על הפס. מצוין. אני רואה שפה הוא קצת בפנים. מה שאני עושה, אני מרים אותו עד שהוא נכנס. הופה. בוא נראה איך הזכוכית יצא לנו פה. בול. ממש. יפה מאוד. אני ממש שמח. סיימנו לשים את הקבועים. זה נקראת לא זכוכית שקופה? זכוכית גרנית. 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 החלק שקוף זה המפוספס שקוף. בחוץ? נכון, חלק החלק בפנים. בדיוק. עכשיו מה שאנחנו עושים... בשביל לשגע אותו לכלוך, שיקח זכוכית כזאת. בדיוק. פחות רואים. פחות רואים, בדיוק. עכשיו יש לנו בעצם מוט חיזוק, המוט חיזוק הזה, התפקיד שלו, לחזק את הקבוע. אתה רואה, זה נצמד יפה לקיר, קצת מסתובב. פה אני צריך... תביא לי את הפלס בבקשה. יש לי טוש. תראו, נקודה. שים לב, זה הפוך. כן. אוקיי? יש לי פה בורג קטן, אני יכול להוציא אותו ולהפוך את החטא הזאת. זה ישר. שמים דיבל שני. כן? עכשיו שימו לב, זה לא מחוזק עדיין.
אנחנו קודם נשים את הדלתות, נכוון אותם, ואז נסגור את הכל. אתה לא בדלת הנכונה. זה מה שנקרא מקלחון פינתי. נכון. רגע אלעד, שנייה. אנחנו רואים שפה יש לי קצת משחק. כן. בסדר. הכל בסדר, כי לפעמים הקיר הוא לא הכי ישר. כן. הרצפה בדרך כלל אמורה להיות מפולסת, אבל הקיר לפעמים לא ישר, זה בסדר. אנחנו משחילים את הציר פה, נותנים לו צ'יק. משחיל פה. כן. אז אלעד, תכניס את הבורג. יופי. אתה רואה שעכשיו הקו שלנו בדיוק פה? כן, בדיוק. שיתאפס לנו? יופי. עכשיו בואו נראה. עכשיו אנחנו רואים שיש לנו פה קצת מרחק. אנחנו רואים? כן. יש לנו פה מרחק. למזלנו יש לנו אפשרות משחק. יש לנו אפשרות קצת להזיז, למשוך את זה החוצה. אני קצת מושך את הפיקס. יש לי פה משחק של משהו כמו 2.5 סנטימטר. מה זה עשוי אגב? זה מגנט מסיליקון. אוקיי. יש פה מגנט בפנים, אתה יכול לצלם מפה למעלה. אתה רואה שיש פה משהו שחור כזה. כן. רגע. עכשיו אם אנחנו באמת עושים משהו שהוא מפולס, ואין בעיות של שיפועים, אז זה אמור להסתדר, אבל תכף אנחנו רואים שפה זה נצמד, אבל פה למטה זה לא נצמד. כן. מה שאני צריך לעשות זה קצת להזיז את זה ככה, כן. אוקיי? אז בואו נראה פה, קצת, הופ, ראינו שזה נצמד? כן. איזה יופי. כן, רגע, עוד טיפה. סוגרים עכשיו את הבורג, ואז בעצם הפיקס קבוע. כן. הוא לא יזוז לנו. אנחנו רואים שהוא יושב ישר למטה, הדלת ממש ב-90 מעלות עם הדלת השנייה. זה ממש יצא לנו יפה. מה קורה כשאין לך את המשחק הזה עם הפרופילים, ואין לך פרופילים? אז מה שאתה צריך לעשות זה להכניס את הפרופילים טיפה פנימה. זאת אומרת, לא תמיד אתה צריך לקדוח, כי בפרופיל יש לך משהו כמו 3 סנטים בפנים, ואתה עושה חור באמצע. אם אתה עושה חור פה, אז אתה יכול טיפה להזיז אותו, בלי לקדוח עוד פעם בקיר. עכשיו, יש לנו את המכסים האלה יש להם מגרעת כזאת, המגרעת הזאת צריכה להיות בפנים. אלעד, שים את זה פה. מגרעת השנייה, גם כן בפנים, גם בפנים זה ככה, כמו שאתם רואים. צלם את השעון שלי. זה. לא פראייר אתה בכלל. עכשיו, למה יש לי מגרעת כזאת? כשמשפריצים מים, הם יורדים בעצם לאורך הציר, ונכנסים פנימה למקלחון. פותח את הדלת, אתה רואה שהיא קצת מתרוממת. נכון. אוקיי? יש לה מנגנון קטנצ'יק של 2 משולשים למטה, כשהשני משולשים בעצם בפין של הציר, צריכים להיות למטה ולא למעלה. כי אם הם למעלה, זה לא עושה כלום. אם למטה, זה גורם לזה להתרומם. חור אחד פה. בורג ומין כוסית כזאת לבנה. טיפה יש לי פה רווח, אני סוגר אותו עם השפתיים, זה ממש מצוין. מקלחון שלנו בעצם עומד עכשיו. הדבר האחרון שיש לי לעשות, שים סיליקון לאטימה. מגניב. זהו, מה זה סיליקון? אני משתמש בסיליקון שקוף למקלחונים, שהוא בדרך כלל מונע עובש. אני גם שם אותו בצורה מיוחדת כדי שלא ייכנסו מים. ואת הסופיות אתה שם בסוף, נכון? את מה? את הסופיות אתה שם עכשיו? את הסופיות אני שם עכשיו, כי המקלחון שלי בסדר. מה שנשאר זה רק לשים סיליקון וסף מים. שם את הכוסיות האלה, הכסופות, שהגימו יפה למקלחון. אנחנו ממש מסודרים לקראת הסוף. לפני שאני שם סיליקון, אני שוטף את הידיים שלי, עובד עם ידיים יחסית נקיות. מה שאני עושה עכשיו, אני משתמש בסיליקון, זה סיליקון שקצת קשה להשיג אותו, אני משיג אותו במקומות שבדרך כלל אנשים לא משיגים. אבל יש הרבה סיליקונים שהם שקופים. סיליקון ניטרלי, שקוף. סיליקון ניטרלי, שקוף. כמו שאתם רואים פה, טרנספרנט. כן. אוקיי. סיליקון שאני מאוד אוהב לעבוד איתו. מה זה בעצם, כאילו, מה הוא נותן? זה סוג של דבק. כן. שמדביק מאוד מאוד חזק, ונותן לנו איתום מלא. כל מיני סוגים של סיליקון, סופר 7, סופר 9 וכו'. זה גם סוגים של סיליקונים, אבל מסוגים שונים. למה לא משתמש בסופר 7? כי הוא מצהיב. עם הזמן, כן. נכון, סיליקון כזה, ברגע שאני שם אותו כמו שצריך, ואני בדרך כלל מינימליסטי בעבודה שלי, כמעט ולא נוצר עובש, כמעט ולא נוצרים כתמים שחורים. למה? כי אני מקפיד שלא יהיו חורים, שיהיה גם בפנים וגם בחוץ כמו שצריך. וברגע שלא נכנסים מים לתוך חורים, אין פטריה ולא נוצר עובש. שם ממש מעט, אני עובד ב-45 מעלות. ממש שם סיליקון על כל נקודות המגע. כן. אבל על הזמן. מדהים. אבל כמו שאתה מסתכל, אתה לא רואה סיליקון. נכון, שקוף.
גם הסיליקון שקוף וגם השתמשתי במעט. כן. אבל שמתי במקומות הנכונים. אנחנו שמנו סיליקון גם בפנים, גם בחוץ, לאיתום וגם להדבקה. בעצם המקלחון הולך להיות מאוד מאוד חזק, צמוד לקיר. מאוד קל אחרי זה להוריד אותו, כי אני שם מעט מאוד סיליקון, אבל במקומות הנכונים כמו שצריך. שמנו בפנים, שמנו בחוץ, ומה שאני עושה עכשיו, אני שם סף מים. סף מים זה מין פס כזה מניקל, כן. שהוא בעצם עובר מחוץ לדלתות. אוקיי. תצלם שנייה פה. הוא עובר מחוץ לדלתות, והוא בעצם נותן גיבוי למגבים התחתונים ששמנו קודם בדלתות. אוקיי. אז מה שאני עושה, אני שם, מדביק אותו עם סיליקון, יש לו כל מיני פרזולים כאלה מיוחדים, 3 נקודות. עכשיו, המים אומרים, רגע, המים ייכנסו מתחת. לא, המים לא ייכנסו מתחת, כי אני שם סיליקון גם בפנים וגם בחוץ. שם, אני קורא לזה עוטף ציר, אבל כל אחד שיקרא לזה איך שהוא רוצה. זה נכנס ככה. זה בעצם עוד שלייקס. בדיוק. אתם רואים, זה נמצא מחוץ לדלתות. כן. זה לא אמור להיות צמוד, אוקיי? לפעמים זה צמוד, לפעמים לא זה, אבל זה הרבה פעמים קשור לשיפועים, קשור לכל מיני דברים שלא בשליטתי. לוקח את הסיליקון, שם מבחוץ, נותן לזה גימור יפה. אני תמיד מקפיד איפה שהקווים של הרובה, שים קצת יותר סיליקון, שים מבפנים. ואז כשאני שם מבפנים, לא נכנסים מים, ואז לא נוצרת פטריה. כן. אני חושב כבר קדימה, ללקוח, לטווח הארוך. אוקיי, הזמן ייבוש של הסיליקון, אומרים 24 שעות, אני פחות מהמקפידים, אני חושב שסביב 12-14 שעות אתה כבר מוכן, יכול להשתמש. אם אפשר לתת יותר, מצוין. סיימנו אותו בצורה יפה וטובה, ומאחל לכם מקלחות יבשות. חג שמח. בועז, תודה רבה. בכיף. חברים, בועז, אם אתם רוצים, המספר טלפון שלנו מופיע פה על המסך, מתקין, אזור, פרדס חנה, בנימינה, זיכרון, נתניה, חדרה, קיסריה. הרצליה גם, נכון או שלא? פחות. פקקים וזה עניינים. אם אתם ממש רוצים, אני אגיד. יאללה, תודה, בועז. בכיף, להתראות. ביי ביי. וגם אלעד היה איתי דרך אגב, אז גם אלעד מגיע את הקרדיט. לא פראייר. לא פראייר בכלל, מתקין מצוין. לגמרי. תחילת דרכו, אבל הוא ממש מעולה. יאללה, בהצלחה. בהצלחה, תודה.